ג'אז בשבילי זה משהו שהוא כבר חלק כאילו מהזהות שלי, הוא כאילו חלק מהשם שלי או משהו. זה משהו שמלווה אותי מאז שאני מאוד צעיר. זה משהו שגירה אותי ונתן לי אתגר. רציתי להיות כזה אחד שמנגן את המוזיקה הזאת שהיא סוג של קודים. זה לא כתוב הכל, אתה צריך לדעת סודות, צריך לדעת. וזה עד היום מאתגר אותי ומעניין אותי ושם אותי במקום של התחדשות וצורך לעניין את עצמי גם, ולא להישאר במשהו אחד. אני חושב שזה הדבר הכי ניכר בג'אז, שזה ever evolving, זה כל הזמן גדל, כל הזמן מתפתח. לא הגעת, אתה אף פעם לא מגיע. פתאום היה פסטיבל ג'אז בישראל ברמה בינלאומית, זה היה מהפכה בשנות ה-10 שלי, כאילו. אז זה היה כבר משהו מיוחד מאוד, ואני זוכר שמייקל ברקר בא כג'אזיסט יהודי, אחד המצליחים, השומעות הגדולים בעולם, הוא בא כדי לעזור לפסטיבל. ואני חייב לציין את השם של דני גודפריד, שבלעדיו הפסטיבל הזה לא היה קיים. הוא האיש הכי חשוב, לפחות לזכור איך זה התחיל. הוא כבר לא מתעסק בזה, אבל הוא מיקם את הדבר הזה, הוא שם את זה על המפה. חשוב שזה יישאר, חשוב שזה יהיה, כי הצעירים האלה שבאים לשמוע את הג'אז, זה יכול לשנות להם את החיים, יכול לגרום להם להיות הנגנים הבאים. וזה קרה וזה צריך להמשיך לקרות. פסטיבל הג'אז בים האדום הוא מוסד, הוא מה שנקרא קלאסיק, כאילו כבר נחשב לאחד עם כל הקשיים והחורים אני חושב שהוא אחד הפסטיבלים המעניינים והיפים והטובים בג'אז בעולם. אני תמיד בעד הפסטיבל, בין אם אני מנהל מוזיקלי, או בין אם אני בן 17 הולך לשמוע, או בין אם אני הולך לנגן. אני בעד ואני מרגיש שאם יש משהו שאני יכול לעשות כדי להשאיר את הפסטיבל הזה ושהוא יהיה חזק וטוב ומעניין, אז אני אעשה. אני זוכר שניגנתי שם עם צ'יק קוריאה ב-98, בשנות ה-20 שלי. ספציפית הפסטיבל הזה היה כל כך חם שהכלי נגינה יצאו מכיוון. וההופעה הייתה מעניינת. אבל עד שאני מגיע כבר עם צ'יק קוריאה לארץ וזה, זה הכל כזה. לא, אבל זה חוויה שאני לא אשכח אותה. תקליט ג'אז זה קשה מאוד כי עוד פעם, אני רוצה את כל העושר הזה, או לפחות יותר מתקליט אחד, אבל אם זה חייב להיות תקליט אחד, אז אני בוחר ב-Kind of Blue של מיילס דייוויס. והאומן שהכי השפיע עליי בחיי, לפי דעתי, זה ז'אקו פסטוריוס, הבסיסט האגדי. כן. זהו. יצא לי עוד כמה ימים, ב-25 בצורה, כאילו בעולם, תקליט שקוראים לו Bright Light, והוא בעצם העבודה האחרונה שלי, כל הקומפוזיציות החדשות שכתבתי בכמה שנים האחרונות. והוא תקליט עשיר וממלא את הלב גם, אני מרגיש. ומעניין ומאוד ג'אזי יחסית לתקליטים שאני עשיתי. האמת שאני לא מתכנן יותר מדי, אני עושה את מה שאני עושה לרוב. אני בא עם ההרכב שאני מנגן איתו, ומנגן את המוזיקה האחרונה שכתבתי, החדשה, התקליט החדש. כל ערב זה שונה, אז אני לא יכול להגיד לך אפילו. אז אני כמוך מחכה לדעת מה אני הולך לעשות שם. וכן גם הנגנים, רוני כספי וגיא מוסקוביץ', שמנגנים איתי כבר כמה שנים, ואנחנו מרגישים מאוד בטוח וכיף ביחד להיות לא בטוחים.
במוזיקה. Yes?